טוב, תודה רבה. שמי רן גנץ, אני יזם ומנכ"ל בתחום המכשור הרפואי, מעל 20 שנה. סרן מילואים, גדלתי וחונכתי במערכת החינוך הדתי, דור שלישי לניצולי שואה מצד אחד ופליטים מאזמיר מהצד השני, שזה ייראה מאוזן. חבריי ואני מתעשיית ההייטק נאלצים להיות כאן שוב בכנסת, מבחינתנו בשירות מילואים למען ישראל. בהתחלה חשבתי לדבר על עילת הסבירות והקשר למשקיעים ולירידה בהשקעות, אבל החלטתי שלא. בגלל עליית הבורסה מן הסתם. אני רוצה לענות את הדיון פה ולשים אותו בהקשר הנכון. זה דיון על ערכים, זה לא דיון על הפיצ'פקס של הסעיפים פה. לא צריך להיות דיון נפרד בעילת הסבירות, לא צריך דיון נפרד בהרכב הוועדה לבחירת שופטים, כמו גם שלא צריך להיות דיון נפרד בפסקת התגברות או בכל מרכיב אחר ברפורמה המשפטית בנפרד. זו חבילה אחת, צריכה להיות בנויה לאור ערכי מגילת העצמאות, וזה הבסיס, וניסו לעשות זה מקום המדינה. דווקא מפלגות ימין. דיברתי בוועדה הזאת לפני מספר חודשים, וכמו רבים אחרים, הזהרתי מפני האטה ואף הפסקה של השקעות בחברות בישראל. בפועל זה מה שאכן קרה וקורה. מהרגע שבו הונחה הרפורמה הזאת על השולחן, הכלכלה צונחת, ההשקעות קורות, אבל אתה יודע מה? הכי מסוכן, זה מפרק אותנו. את כל הציבור, לא סקטור כזה ולא סקטור אחר. תוציא את הראש החוצה ותראה מה קורה ברחובות, תראה מה קורה ברשתות. במקום לעסוק בנושאים שחשובים לציבור, עוסקים בליבוי אש, בהפצת פייק, בתרגילי דיבייט בוועדות, פלפולים. בינתיים, כל יום שההפיכה הזאת על השולחן, זה פוגע אנושות בכולנו, בכוונה כולנו, לא סקטור. שמעתי את שאלות שלך, אדוני היושב ראש, ליועץ המשפטי של משרד האוצר השבוע. לצערי נמצא פה יחסית הרבה. שאלת אותו, למה בחינת הסבירות בעיני שופט טובה יותר מנבחר ציבור? אז כמנכ"ל חברה אני לא שואל את חברי דירקטוריון, למה הבקרה שלהם עליי טובה יותר מהבקרה שלי על עצמי? כשמנהלת מחלקת האיכות שלי מבקרת את תהליך הפיתוח, זה מכשור רפואי הרי, אני לא טוען שסמנכ"ל הפיתוח יכול לקבל החלטות סבירות לבדו. לכולם זה ברור, מדובר במכשור רפואי, חיי אדם. ואתם הרשות המבוצעת עוסקים בחיי אדם בסוף. וכמו מערכת מתוקנת, ומי מחליט? אבל שאלה מצוינת, מי מחליט בסוף? אני אסיים. לא רוצה אני לא מומחה. מערכת אחת מקבלת החלטות, מנהלת, מתפעלת, ויש מערכת נוספת. אבל חברת שיודעת וצריכה לבקר כמו שרי הממשלה ולבדוק. הפוך. הדוגמה שלך הכי טובה לביטול עילת הסבירות. ותאמין לי, זה רק מייצר חברות טובות יותר. אתה לא למדת את מה שקראת לפני שקראת. למדתי היטב. תודה. אני מסיים אני רוצה לסיים בפן אישי. ארז, תודה. אני רוצה לסיים פן אישי אפילו אופטימי. כפי שהצעתי כאן בוועדה, אנחנו רוצים להמשיך לפתח את ההייטק הישראלי כאן. אנחנו רוצים לפתח מכשור רפואי כאן, חדשנות רפואית כאן. אני ביום ראשון האחרון פתחתי סטארט-אפ רפואי חדש. פתחתי אותו כאן. כי אנחנו לא נוותר על ישראל. ואנחנו עושים את זה פה, כי אנחנו נצליח פה. כמה שייקח ואין ברירה. והדבר האחרון, אנחנו כאן, מתעשיית ההייטק, נמשיך להיות כאן בכנסת, במקביל תפקידים שלנו בחוץ, על חשבוננו, כדי לעזור לך ולחברי הוועדה להשגיח, לוודא שמתקבלות החלטות הנכונות, בתהליכים הנכונים, כדי לשרת את כלל הציבור בישראל, בצורה הערכית והטובה ביותר, לאור ערכי מגילת העצמאות, כמו שהיה כתוב על המדבקה, למען ישראל. יישר כוח גדול ועצום, תודה רבה, ואני רוצה למסור את הערכתי לכך שאתם ממשיכים להשקיע ולעבוד בישראל. גם שרת ההסברה מבקשת להצטרף לברכות. למה ציניות? מכיוון שהחבורה הזו היא קורבן של מסע הסתה. גלעד, אני קורא אותך לסדר. של עצמה. נו, אז אתה רוצה שאני אצא? הסתה של עצמה. למה? זה באמת מרגיש קורבן של הסתה של עצמה. זה לא הערות ביניים. בא דובר, אמר את דבריו, בכבוד, בדמוקרטיות, לא, אתה לא, אני באתי לברך אותו ולעבור לדובר הבא, ואתה טרחת לייצר... הקשבתי להברכה שלך, תודה רבה. וקראתי... גלעד, תודה.